שוב שלום ללקוחות סיסטמטיקס ויתר הגולשים. היום בחרתי להציג טיפ שימושי למדידת נפח פנימי של מכל כלשהו. לצורך הדגמה בניתי מודל של בקבוק אפטר שף של חברה שמנה מציינת שמה כדי שלא נעשה לה פרסומת. הדרך המהירה ביותר בכלים סטנדרטיים לביצוע המדידה תהיה על ידי שימוש בפקודת Offset Surface. נעשה הייד לבדי שמכיל את ההד של האפטר שף. כעת נפעיל את פקודת Offset Surface מסרגל ה-Surfaces שלנו. אני קודם כל אבחר על ידי Select Other דרך המעטפת את הפאה הפנימית העליונה. בשלב הבא אני אבחר את כל הפאות הטנגנטיות הפנימיות על ידי שימוש בפקודת Select Tangency דרך החריץ הפנימי. שימו לב שאני בוחר ב-0 מילימטר אופסט על מנת לבצע שכפול מדויק של הנפח הפנימי שיש לי. נאשר את הפקודה. עכשיו ניתן לעשות הייד גם למיין בדי, וזהו בעצם הסרפס בדי שקיבלנו כתוצאה מפקודת האופסט. בשביל לסגור את הסרפס הזה אפשר פשוט ללחוץ על האדג' הזה של החור ולבצע לחיצה על מקש דליט במקלדת. נקבל את האופציה הזאת של Delete Alls, נלחץ OK, ולמעשה התוכנה משלימה לנו באופן אוטומטי את הפאה שהייתה מחוררת. כרגע יש לנו נפח סגור בתוך גוף משטחי, וניתן להפוך אותו לסוליד על ידי שימוש בפקודת Thicken. נבחר את הגוף, Deleted All. אין צורך לתת לו עובי, כיוון שאנחנו משתמשים בצ'קבוקס שנקרא Create Solid From Enclosed Volume. נסמן אותו ונאשר. את הגוף סוליד הזה שקיבלנו ניתן למדוד כרגע על ידי Mass Properties שנמצא פה בסרגל ה-Evaluate. נפעיל את Mass Properties. פה בחלון הבחירה אני יכול לבחור את הסוליד בדי שהתקבל, תיקן 3, ואני יכול לראות את הנפח שנמדד עבור. הדרך הנוספת שאפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר מהירה תהיה על ידי שימוש בפקודת Intersect. בואו נמחוק את מה שעשינו עד עכשיו. נחזיר את ה-Main Body ל-Show ונשתמש באיזשהו מישור שאני הכנתי מראש. קראתי לו Intersection Plane. זהו בסך הכל מישור שנוצר על בסיס הפאה הפנימית העליונה כאן. פקודת האינטרסקט אפשר למצוא אותה ב-Insert Features Intersect. אני הוספתי לי את פקודת האינטרסקט בסרגל המשטחים שלי. נפעיל אותה. פקודת הקסם הזאת יודעת לייצר בין היתר גיאומטריית סוליד מגופים משטחיים פתוחים. היא משלבת את פקודות הטרים, ניט ותיקן יחד כקיצור דרך לחמן. בתוך חלון הבחירה פה אני יכול לבחור כל גוף משטחי, גוף סוליד או מישורים, כאשר האינטראקציה ביניהם תן לנו מספר אזורים שמהם נוכל לבחור את יצירת הגוף הקשיח שלנו. אני אבחר את Main Body ואת ה-Intersection Plane שיצרתי קודם. אם אני אלחץ פה על Cap Planner Opening, משטחים פתוחים יכולים להיסגר. במקרה הזה זה לא רלוונטי. נלחץ על כפתור ה-Intersect. שלושת האזורים שהתקבלו ב-Regions to Exclude הם למעשה העובי של הדופן בגוף המרכזי, העובי של הדופן בחלק העליון שהופרד על ידי אותו Intersection Plane, והנפח הפנימי שנוצר בין Intersection Plane לעובי הדופן של הגוף המרכזי. אני יכול לבחור אזורים שאני רוצה להסיר גם פה מהמסך הגרפי וגם על ידי לחיצה על הצ'קבוקס המתאים פה בחלון. אז בחרתי להסיר את אזור 1 ואזור 3, מה שישאיר אותי רק עם הנפח הפנימי. בלחיצה על Consume Surfaces אתם תוכלו להיפטר גם ממשטחים ששימשו אתכם, משטחי עזר למיניהם. במקרה שלי זה לא רלוונטי.
נאשר את הפקודה ונבחן את התוצאה. התקבל main body חדש, וכעת אם אני אשתמש שוב במס פרופרטיז על ידי קיצור הדרך שלי אלטם, נבחר בחלון הבחירה את הגוף סוליד בדי שנוצר לנו, ונראה שהנפח שהתקבל זה בדיוק לנפח שקיבלנו בשיטה הקודמת. הפקודה הזאת מומלצת, יש לה הרבה מאוד שימושים נוספים, אתם מוזמנים לחקור אותה. זה הכל היום, תראה בשבוע הבא.